אתם הבנתם שניגענו את וויזארד ודיברנו על טרק אחר? לא חשוב. בלבלתי אתכם? ברור. אנחנו ממש ב8 הדקות האחרונות של הסט של ניב אדרי. אנחנו עם ניקי רומרו עכשיו. To the sound of the underground. To the sound of the במוזיקה טובה אנחנו שומעים מהידיים, ידי הנפץ של ניב אדרי. אתם בטח רוצים לדעת מי זה, מה זה. הוא היה פה כבר במועדון ג'. אנחנו ניתן לכם להבין מיד כי אנחנו הולכים לשוחח עם האדרי בכבודו ובעצמו. כל ישראל ג' מנגנת את המדינה. לא תאמינו מי נמצא איתי כאן. אדרי, ניב אדרי, שלום. מה מצב, איתן? איתן גוד קצת נסחף, אבל אתה יודע, קורה לו לפעמים. מה שלומך? שלומי מצוין, תודה. לא קפאת? האמת שמאוד קפאנו. תתקרב למיקרופון טיפה, כדי שגם יוכלו לראות אותך. כן. וואו, היה כזה קרור, אלוהים ישמור. כן, היה שלג ואהבת אבל. שלג וממש כיף דווקא. צד אחד כיף, בלי חשמל, ממש כיף. כמה זמן כבר לא היית במועדון ג'? הפעם האחרונה שהייתי, לדעתי ביוני. וואו, זה המון זמן. קרו דברים מאז. קרו המון דברים, כן. על מה אתה רוצה להתמקד? ספר לנו. קודם כל, כמובן שגם אתה יודע מזה שהיה לנו, מאוד הפקות מאוד מוצלחות שהייתי שותף להם. לאחרונה, מאז השידור, כמו כמובן הערב התרמה, שככה... בסוף הרעיון 5. של אביאל חיים אצלנו מהעיר, ומה שהצלחנו לעשות בשבילו... למי שלא מעורב בעניינים, אביאל חיים הוא נער צעיר מאוד, בן כמה? בן בכיתה א', אני חושב, כן, 7. ילד צעיר שחלה במחלת סרטן מאוד נדירה, ועיריית כרמיאל יחד עם המשפחה, יחד עם ענת הראל ב-88 FM, שזה פרויקט רוק אחר לגמרי, התגייסו למען גיוס תרומות לניתוח שלו. אתה הבאת הרבה מאוד אנשים, נכון? כן, הבאנו המון אומנים שככה... מי היה בערב? קחו את הזמן, איזי היה, KYD, דובי בצוקי, דיג'י אונלי, קוקי לבנה. כן. והבנתי שהיו גם 750 בנות ובנים, אה? כן, באו המון בני נוער להשתתף ולעשות מצווה כזאת. טוב, אז אנחנו את המצווה הבאה שאנחנו נעשה במועדון ג' אם נעשה מן מופעה, אנחנו בונים עליך, אתה יודע. אין שום בעיה, אני טוב מאוד. אני הסתבכת. אוקיי, סט חדש, מה אנחנו מקבלים בסט? יש לנו דברים מקוריים של ניב אדרי? דברים מקוריים, כל מיני משאפים שאני עושה, דברים שלא כל כך משוחררים ובקרוב ובעתיד ישתחררו. בסאונד קלאוד שלי מאוד הולך דברים שיהיו מאוד מאוד פעילים. כל מיני הופעות חדשות, סילבסטר עמוס מאוד, הופעות מול... אתה מופיע באופן רגיל. מופיע, אפשר לפתוח את זה, כן? ברור. יש פה איזה עניין, בן כמה אתה? אני בן 17 באוקטובר. 17 באוקטובר, אתה לומד? אני לומד, לומד, הכל בסדר? והופיע, כאילו, היומן שלך הבנתי בעיה. היומן בעייתי מאוד. כן, קשה מאוד להכניס פנימה. מה אתה עושה? איזה סוג של מסיבות אתה עושה? אני עושה סוג של מסיבות, קודם כל יש לי כאילו שתי תחומים שאני מאוד, תחום האירועים, שאני מאוד פעיל בזה במהלך השבוע, ובסופי שבוע... מישהו כאן מפרסם את עצמו בתחום האירועים? אני רק אומר מה אני עושה במהלך השבוע.
כמובן באמצע השבוע, יש לי סופי שבוע, גם מסיבות, מועדונים, כל מה שככה, שוב, בן כמה אתה? 37 וחצי? שנה הבאה 40. 40? נשוי? גרוש כבר. גרוש פלוס 2. אתה עומד כבר להיות סבא. לא יאמן הדבר הזה, יש את הדברים רצים בפינה הזו. אוקיי, מעניין, רק התחלת וכבר הפגזת. כן, מפגיז. כנראה שאתה ממש גרוע. ממש. או שזה רק עניין של יחסי ציבור. רק הגרועים עובדים. טוב יקירת, אם מי שלא עדיין הבין מתחילת הראיון, אנחנו כמובן עם ניב אדרי, האיש והאגדה, אפשר לומר, בגילו הצעיר, מכרמיאל. גם במקרה שלך, הייתי רוצה נורא להמשיך כאילו לחקור אותך. כן. אין טעם לזה, אבל הסט שלך ממתין, אני חושב שזה הזמן להפגיז את זה. כן, זה הזמן ככה להפגיז לצופים, ושיהיה לכולם האזנה נעימה. אוקיי, אז שבלדי ווי, שבלדי וואה. אנחנו נצא לדרך? Here we go. Here we go. Let's go. כל ישראל ג' מנגנת את המדינה. ניב, לאיפה נעלמת? אוקיי, בסדר. ניב אדרי חותם את הסט שלו. מניקי רומרו S.O.T.H לברזיל לנוצ'ה. בדיוק. ניב אדרי על האדיט הזה. היה אש. ממש ככה. Baila conmigo el ritmo sensual, el ritmo latino, porque yo soy la super caballera.